מה קורה חבר'ה? כאן ספיידרמן, הגיבור על האהוב עליכם. אתם בטח שואלים למה יש לי שיער של גוקו, כי זה מוד של דרגון בול במיינקראפט. מה קורה? דודה מי, מה את עושה פה? מה אני עושה פה? משחקת מיינקראפט? נו, אבל חלס, די. מה את כל הזמן משחקת עם צ'יטים, ואת עורכת את כל הסרטון ביוטיוב, את לא מבינה. אתה רואה שאני בסורבייבל, אילה, אתה רואה שאני סורבייבל. די כבר, די, חלס. טוב, אנחנו הולכים. אני הולך לבנות את הבלוק הזה פה. ואז אני צריך לעשות את זה. זה לא אמור להיות פה, זה אמור להיות שם. מה את עושה? מה? שמה את הבלוק. את הבלוק פה. לא, הוא לא צריך להיות פה, הוא צריך להיות פה. חלאס, תפסיקי לשבור. מה לשבור? זה פשוט לא מקום אידיאלי. חלאס, לשבור כבר. צריך לשים את הבלוק. כאן. לא, אני רוצה אותו פה. לא, אני רוצה אותו פה. פה אני רוצה, פה. להיות. די. בוא נראה. וואו. זה פוקורין וקמי שמה. מי זה קורין? כן. כמה אני אוהב דרגון בול. בוא נעלה. נביא את הדתותה, טה. תודה מי! איזה כיף, התחזקתי, כמה התחזקתי. שימו לב חבר'ה, זה חזק. כמה התחזקתי, תודה מי! יו, הנה ויליץ'. מה זה ויליץ'? יו, איזה מגניב, אפשר לשדוד מפה דברים. וואו, כמה גזר יש להם פה, תראו. אתה מתלהב מגזר? יו, זה מטורף. יו, חזק. מה? רדיץ? מי זה רדיץ? מה? מה הוא עושה פה? עוף מפה! עוף! יו, רדיץ! מה? יו, רדיץ! מה אתה מרביץ לו? תרביץ לו! אוקיי, בוא תרביץ לו! לללי! שיט! יו! רדיץ! מה זה? הסוף? יו! אני בגן עדן. מה זה? איפה אני? אני לא זוכר כל כך. מה זה? תודה מי, מה את עושה פה? משחקת פה דמקה עם הבחור הנחמד הזה. מה, אסור לשחק עכשיו דמקה? מה אתה רוצה? יו, זה גנובה. או, אני זוכר את הפרק הזה. זה עם הנחש. איזה פרק זה? איזה נחש, כן, מה אתה רוצה? כן, צריכים ללכת עד גביל הנחש ולראות את המלך קאיו. כן, קאיו. ללי, את לא באה? נראה לך, אתה יודע איזה הליכה הזאת? 1,000 קילומטר. טטטטו, או יאה. בובו בנאי, מצליח לתקן. כמה מאמי, מה בובה, טטטה. או, שוריקן, שוריקן, מרטין מורנינג. בכל בוקר מתעורר, או יאה, מלך, שאלה, את שאלה, פאפאפי, או מה, דרגון בול, יאו, בבלגן. כמה זמן, וואו, זה הכדור של קאי... דודה מי? מה, אני משתכשכת במים, מה אתה רוצה? יו, איך באת לפה בכלל? במונית, איך אני יכולה לבוא לפה? מה, אתה גנוב? מפגר. אלוהים ישמור, גם כן, איזה... לא אמין שהדודה שלי בכלל. אוקיי, דודה מי, שימי לב. נו. כמה חזק אני, תראי מה השגתי. כן, תראי. כן, נו. למה אתה צורח? זה משחק. מבינה לפעמים אותך, אתה יודע? בום! סופר סאיה 1! שימי לב! בום! סופר סאיה 2! מי המלך? וסופר סאיה 3! את יכולה להתחרות בזה? ברור שאני יכולה להתחרות בזה? שים לב! תראה... נו... מה? איך? מה? כי אני טובה, אני טובה! למה? יואו, איך את משפילה אותי! כן! סלאב! מה?
טטטי טטטו, או יא פאפי פאפאפאם פאפאם דו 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 דו. מה אני צריך? מה אני צריך? כן, זה לא, לא, אני חושב... או, מה זה? קריאט? אני יכול לבנות פה מתקפה משלי! איזה חזק, נקרא לזה ספיידר, לא, ספיידי המלך. כן, ככה אני גבר. בוא נעשה, בוא נעשה צבע אדום וניתן לו פה פול דמייג', ניקח נהיה דמייג', בוא נהיה הכי חזק בעולם, הכי חזק. בוא נשפיל את תודה מיי, נראה לה מי אני ומה היא, נשים אותה במקום, סוף סוף ספיידרמן הכי חזק בעולם, הגיבור על המוכר, והנה על תודה מיי, בואי תראי, בואי תראי, יש לי את המתקפה הכי חזקה בעולם. שימי לב, שימי לב, קודם כל סופר סאייה, לא תשכחי כמה חזק אני, כן, שימי לב, סופר סאייה 3, ושימי לב, אני קורא לזה ספיידי המלך. אולי כמו ספיידי המוכן, ברור שאני מוכנה. וואו, גבי, אני המלך. אתה רוצה לראות את שלי? גם לי יש. גם לך יש מתקפה שיצאת. נו, שים לב. כן, כן. אני מעדיפה שאני אתרחק, שלא תתבחן לי. אתה מוכן? מה להתרחק? ככה. חזק זה כבר יחד. טוב. תודה ב! מה? הבית! מה עשית? מה את שוגעת? מה עשית? מה אתה רוצה? אני עשיתי את המתקפה. כמה זמן עבדתי על הבית הזה? עבדתי על זה שנה, שנתיים, שבועיים. מה את מפגרת? כל הדברים שעבדתי עליהם, הסלאב, הסלאב שבניתי. את יודעת כמה זמן לקח לי לעשות את הסלאב, הבלוק הכי טוב במיינקראפט? מה עשית? יואו, יואו, או, הדרגון בול השביעי. סוף סוף אני יכול... יכול להיות המלך, לבקש משאלה ולהפוך לגיבור על הכי חזק ביקום במיינקראפט. אני יהפוך לסופר סייאן 11, יהפוך לסופר סייאן גוד סופר סייאן גוד סופר סייאן 11. יואו יואו, פה לוחצים ו... או, הנה הדרקון. אוקיי, איזה משאלה אני אבקש, איזה משאלה אני אבקש. אני מתלבט. מה זה? מה זה הדרקון הזה עכשיו? זה דרקון שעושים ממנו משאלות. משאלות? המשאלה שלי, שתביא לי חזייה במידה A. אני מבקש... מה עשית? מה עשית? מה אתה רוצה? ביקשתי משאלה, עברת דרקון משאלות. לא מבין, איך את יכולה להיות דודה שלי? איך את יכולה להיות דודה שלי? ככה את לא דואגת לבן שלה, ככה את לא משפילה אותו. זהו, אני הולך להשמיד אותך אחד ולתמיד. דודי, דודי, את חתיכת דודה מטומטמת. לכי למכולת שלך, למה את בקושי של המיינקראפט? הנה, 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 שימי את התחפושת המטומטמת שלך, תראית כמו אייל בית שימוש, זה מה שאת תראית. דודי כבר, דודי, דודי. יואו, יואו, יואו. הנה, אתה עכשיו בית, אתה רואה, עכשיו אתה בית.